מחר יש בחירות מוניציפליות, בכל עיר ועיר, בכל כפר וכפר, בכל מקום. לכאורה, מה זה קשור להלכה, לתורה, למוסר? קשור ועוד איך קשור. ככה הורה לנו חזון איש, ככה הורה לנו רב שך, כולם. ולא זו בלבד. גאון הדור, ברון קוטלר, היה אומר, שבראש השנה יש יום דין, מה יהיה כל השנה, כמו שאמרו חז"ל. ויום בחירות זה יום דין לארבע שנים. ארבע שנים. אם בוחרים אנשים שכפופים לגדולי התורה, לגדולי העירה, שהם מהנהגו זה הנהגה אחרת. ואם נותנים את השלטון לאנשים בעלי אינטרסים, קשרים, משפחות, עניינים, מפקירים את הכל. גם אם לובשים פאה וגם אם לובשים זקן וגם לא, אינטריגות. גדולי התורה זה צדיקים כבר הם, כולם 80-90 פלוס. גם בכל ה-80 שנה לא חיפשו לא קריירה ולא ג'ובים ולא כסף ולא כמות. כולכם מכירים. קל וחומר שהשם נמצא בדעת אל. הקדוש ברוך הוא נותן להם את סייעתא דשמיא. לכן הורו רבותינו שני דברים. א', מצווה גדולה לתת את ההנהגה בארבע שנים. שיהיה בית ספר דתי, שתהיה מקווה כמו שצריך, כשהוא בת הכנסת, הכל הכל. הכל הכל. כי המאבק נמשך. כמו אותם ראשי ערים בראשם, ראש העיר רמת גן, שם הכהן. שעשו אוטובוסים בשבת, שהיה שלם לחברה פרטית, ובכלל לא היה אנשים שרצו לנסוע. לעקור את הכל. אם יש אנשים שמונהגים על גדולי התורה, ברור שהכל זה אחרת. מקימים תלמוד תורה, מקימים בית ספר דתי, העירוב מתוקן, הכל מתוקן. אבל מעבר לכל זה, ככה הוא רואה בדין. כל שבאדם מצביע, סופרים בסוף שואלים, כמה יש כאן בעיר הזאת, בכפר הזה, ובברו אותו. ועם ישראל, אנשים שנשמעים לדעת תורה. לעומת אנשים שנשמעים לדעת פוליטיקאים אינטריגנטים. אינטריגנטים. זה קידוש שם שמיים. הבן שלי, שגר בווינה, אז לפני כמה, שתי בחירות, שלוש, שהיה המנהיג של עולם התורה, הרב גרשון אדלשטיין, הוא טלפן כאן, לבן אחר, לאח שלו, לך תשאל לגברי שלו, אני צריך לעבור, הוא לא יכול לקבל חופש מעבודה. מהתלמוד תורה. ואני צריך לבוא להצביע, אמר לו, כן. הוא בא בבוקר, הצביע וחזר אחרי צהריים לווינה. זה עלה לו רק 800 יורו. 800 יורו. הרבה מאוד כסף. הוא בא. כמצווה לשמוע דברי חכמים. זה היסוד של התורה. אז ככה שגם כאן, בעזרת השם מחר, כפי שאמרו כל רבותינו, אז כל אחד ידע איפה הוא צריך ללכת להצביע. מי שבירושלים, בירושלים, מי שבכרמיאל, בכרמיאל. ויכול להיות שאפשר להצביע גם כאן בארץ, בירושלים, לכרמיאל. יש קלפי מיוחדת, נבדוק מחר בבוקר את הדברים. יש קלפי של נכים. שאפשר להצביע לכל מקום בארץ, ככה היה גם בחירות הקודמות. יהיה השם בעזרנו, שיקוים בנו, השיבה שופטנו כבראשונה, ויועצנו כבתחילה. אנחנו מתפללים ומתפללים יום יום, ואם אנחנו נשתדל ונתאמץ, ויש אפילו מטה מיוחד, מטה מיוחד שמתפללים, אומרים תהילים,
מהבוקר עד הלילה, עד סגירת הקלפיות, שתהיה השגחה פרטית. שתהיה השגחה פרטית. אני מראה לכם בדיוק כל כל חשוב, שרבי גרשון אמר לבן שלי, תעבור שכל אחד מבין עד כאן. למרות שעלה 800 יורו. קל וחומר שאנחנו כאן. נשתדל כולנו לקדש שם שמיים, ויהיה השם בעזרנו, ונזכה לגאולה השלמה, שהשם ימלוך עלינו בעצמו בלי שום מתווכים, ונאמר אמן. אמן.